מה אתם חושבים על תרבות מערבית? מאחר ואני גר בתרבות מערבית, אז כנראה שאני בעד. אוקיי. מה אתה חושב על תרבות מזרחית? פה זה Eastern Culture. אני לא יודע אם זה ערבית מתכוון, לא מזרחים מזרחים. הודו זה יכול להיות סין, זה מאוד שונה. כן, נכון. אבל מה... אתה חושב שהמערבית זה יותר טוב מהמזרחית, כאילו? יותר טוב, מעניין. מבחינה פוליטית כנראה שהמערבית יותר טוב. אוקיי. במזרח הם לא ממש חובבי דמוקרטיה עד כדי כך. מצד שני זה מתנהל יותר... יש פחות רעש מהצד הפוליטי בצד במזרחי. כל שאלה מה אתה מחפש? רווחה כלכלית או יותר חופש פוליטי? בסין אני לא יכול לדבר נגד הממשלה, פה אני יכול להגיד מה שאני רוצה. מצד שני, אם אני רוצה להקים פה בזמן שלוקח להקים חניון לוקח 1.5 שנה, ושם עושים שדה תעופה באותו זמן. אז מה עדיף? לא יודע. קשה לי להגיד לך. מה אתה חושב על תרבות מערבית? תרבות מערבית, יש בה דברים מאוד טובים שצריך לקחת, ויש בה דברים רעים שצריך לזרוק. אוקיי, מה טוב ומה רע? תן דוגמה. זה דוקטורט אנחנו עושים פה, מה טוב, בתרבות מערבית, שהיא מעודדת חשיבה, פותחת את הראש. פותחת את הדלת. מה פותחת את הדלת? פותחת את הדלת, יפה. היא מביאה מגוון של דעות, אמונות, רעיונות. אוקיי, מה עם משהו, מה רע? כאילו, תן דוגמה של משהו רע. שלפעמים מרוב הפתיחות אתה מאבד את הזהות שלך. צריך להיזהר לשמור על ה... אוקיי, מה אתה חושב על התרבות המזרחית יותר? כאילו, אני לא מכוון כאילו עיראקים וכורדים, כאילו יהודים, אני מכוון כאילו איסטרן. כן, נכון, לא, אבל איסטרן קולצ'ר כאילו בכלל. אז חשיבה ערבית נחשב. אני חושב שיש בהם הרבה דברים מאוד עמוקים, הרבה דברים מאוד רוחניים, הרבה דברים שקשורים בחמימות, בשמחה, בפשטות, שיש למערב מה ללמוד מזה, אבל שוב, כמו כל דבר, גם צריך להיזהר מהרבה דברים שיש בתרבות הזאת. כמו? מה? כמו מה? לפעמים כשאדם חם איתך יותר מדי, אז הוא יכול שוב לסחוף אותך לדברים שאתה לא היית רוצה להגיע אליהם. אז מדברים על אלימות או... לא, מדבר על כך שבכל מפגש עם תרבות אחרת, אתה צריך לקחת גם, כמו שאמרנו קודם, את הדברים הטובים, ולהיזהר מהדברים שהם פחות מתאימים, ויכולים שוב להם גם על הזהות שלך. כן. זה לגבי תרבות מזרחית. יש לנו את הדוגמה של לבן, שאנחנו מכירים את לבן מהתנ"ך, שאנחנו אומרים בהגדה של פסח שהוא ביקש לעקור את הכל. לבן היה אדם מאוד היה מחבק אותך, היה אוהב אותך, היה מנשק אותך, הוא נשק את יעקב כמה פעמים, הוא הפגין הרבה חמימות והרבה אהבה, אבל בעצם הוא ביקש לעקור את הכל. צריך להיזהר ממפגש שמנסה לקעקע משהו מאוד יסודי בך. אתה תיקח משם שוב את הטוב, ואת השאר אתה תדע להיפטר, או צריך הרבה זהירות. בכל מפגש בין תרבויות. זהו חכם הלומד מכל אדם. כל אחד יש משהו, גם ברעים אפשר ללמוד מהם משהו. מה אתה חושב על התרבות המערבית? התרבות המערבית יש בה דברים חיוביים ויש בה דברים שליליים. אוקיי, תן לי דוגמה של אחד טוב, אחד רע. הדבר הרע שנותנים כל הדברים החומריים יותר מקום, הדברים החומריים הם מקדשים אותם יותר ולא דברים רוחניים או דברים כאלה, דברים אישיים ופנימיים. לגיטימי. דברים חיוביים שגם אפשר להכיר אנשים ויותר פתוחים, והחופש, המגוון שיש הוא רחב, אם זה חנויות, אם זה אוכל, אם זה הרבה דברים. זה שני דברים. אוקיי, אז תיקח את זה מול נגיד אתיופים. כאילו התרבות של אפריקה, שם, באזור. אני לא חושב שהיית באתיופיה, אז אתה לא יודע בדיוק, אבל לפחות מהמשפחה והכללית. אם שמה, באתיופיה כאילו? לא, כאילו, נקרא את זה מזרחית, אוקיי? התרבות שם, שזה אחרת מאירופה נגיד. אז מה טוב ומה רע שם? באפריקה אתה מתכוון? נכון, מה שאתה מכיר. שעוד פעם, תקועים לפעמים בעבר או בחוסר התקדמות, חוסר פרוגרס, ועצם זה שיש תרבות יפה שהם שומרים על משהו שהוא ישן ושומרים עליו, אתה יודע, תרבות וכאלה, זה גם משהו יפה שמביאים אותו, משהו שאין אותו כמו שאמר בערב, בקהילה האתיופית, שזה עזרה הדדית וערבות אחד לשני,
שלפעמים היום אתה הולך והשכנים לא מדברים אחד עם השני, הם לא מכירים כי יש דירות שמקיפים אותם ואף אחד לא מכיר את אף אחד, אתה מגיע לשכונה חדשה וצריך להסתדר לבד. עוד פעם, יש דברים טובים, יש דברים רעים, השאלה מה אתה לוקח ומה אתה בוחר לקדם, זה מה שאני חושב. אז מה אתה חושב על תרבות מערבית מול תרבות מזרחית? לא מזרחים, כאילו ערבית, אסיאתית. אין לי תשובה לזה, שמע. אין לך תשובה? לא מעניין אותי. לא? אבל אתה מגדיר לעצמך מערבית נגיד? אף פעם לא חשבת על זה? לא. לא מעניין אותך, אה? מה את חושבת על תרבות מערבית? אירופאי, אמריקה, דברים כאלה. מה אני חושבת על זה? לא יודעת, אולי טיפה יותר מנומסים. חוץ מזה... ומה את חושבת על תרבות Eastern culture? כאילו, אני לא יודע אם זה אומר ערבי או אסיאתי, אבל כאילו משהו שהוא לא מערבית. האמת שאין לי כל כך דעה על זה. מה את חושבת על תרבות המערבית מול תרבות מזרחית? בכללי בעולם, לא פה בארץ, כאילו. לא יודעת לענות לך על זה. לא יודעת. לא חשבתי על זה אף פעם. לא יודעת. יש לך משהו לענות על זה? לא יודעת. אם אין תשובה, זה בסדר, כאילו. אז השאלה זה, מה את חושבת על תרבות מערבית? הדבר היחיד זה צריכה, וזה יכול להיות לטוב ורע, אז אין לי באמת שום... אין לך תשובה... כן. מה אתה חושב על תרבות המערבית? מערב. שמע, Western culture. זו שאלה מאוד קשה, כאילו מה אני חושב, זה לא עניין של מה אני חושב. אני חושב לכל תרבות יש זכות לחיים. אז אני בתור עצמי, יש לי כבוד גם לתרבות מערבית וגם לתרבות מזרחית, כאילו לכל דבר. אני בוא נגיד, יכול להגיד אישית, כי אני נולדתי באוקראינה, ובוא נגיד, זו תרבות יותר אירופאית, בוא נגיד ככה. אז אני סגור בזה שאנשים שבאו משם, אף אחד לא יכול להפוך אותי, כאילו בוא נגיד, לתרבות מערבית או מזרחית, אם אתה מבין מה אני מתכוון. לא. בן אדם נולד איכשהו, כל הוא גדל בתוך תרבות, אתה מתכוון? איך? הוא גודל בתוך תרבות? הוא גודל בתוך תרבות איפה שהוא נולד, עם ההורים שלו, עם הסביבה שלו, אז לבוא ופתאום בקליק אחד להפוך מישהו אחר לגמרי, אני 99.9 לא מאמין. אתה חושב שמהילדות שלך היית מערבי או יותר מזרחי, כאילו, אני לא מתכוון ערבי, אני מתכוון כרוסי, כאילו. לא, אני אענה לך ממש בקצרה. אני נולדתי בתרבות של ברית המועצות, זה מאוד מספר. נכון, ברור. זה מסביר כל דבר. בגלל זה אני שאלתי. מסביר כל דבר. אז זה משפיע עליך עד היום. נכון. שאתה נגד דברים במערבית או... לא עניין של נגד. אוקיי. אני אומר, אני כאן עם התרבות שלי, אתם עם התרבות שלכם, אז אני מכבד אתכם, אנא תכבדו אותי ונחיה בשלום. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.